לא תמיד אנחנו שמים לב אליהם, אבל הם נמצאים סביבנו כל הזמן. כיום אחד מתוך 100 ילדים הוא אוטיסט, והחברה לא תמיד יודעת איך להתייחס לאוכלוסיית האוטיסטים ולגידול במספרה. איך זה קורה ומה אפשר לעשות בשביל לשפר את המצב? על כך נדבר היום בתוכנית שתעסוק במאבק ההורים לילדים אוטיסטים ושילובם בחברה. בצוות התוכנית זיווית אורי, אפרת שושני, זוהר סדן, דוד בן חיים, ואני אפרת קרסנר, עורכת ומגישה. עכשיו איתנו באולפן נמצאת מורין גלר, אחות לילד אוטיסט, עוסקת בחינוך ורכזת בתנועת הנוער בית"ר. שלום מורין. שלום. לאחרונה את פרסמת מאמר בוויינט על המאבק של ההורים לילדים אוטיסטים. תספרי לנו קצת מה כתבת. בעיקרון מה שכתבתי גם מתייחס למאבק, אבל יותר התייחס באמת החיים לצד האוטיסט. אז איך זה באמת? פשוט מה שהיה חשוב לי כשכתבתי זה שבאמת אנשים שלא מבינים מה זה לחיות לצד בן אדם אוטיסט יבינו, יקבלו קצת מושג מה זה, עם מה מתמודד בין... לדוגמה? לדוגמה, מהעתיד של אח או אחות אוטיסטים, ברגע שמסיימים את המסגרת של החינוך, שלילדים בחינוך מיוחד היא מסתיימת בגיל 21, הרבה מאוד מהאוטיסטים אין להם לאן לפנות. יש הוסטלים, אבל הרבה פעמים אין מספיק הוסטלים ואין מספיק מקומות בהוסטלים, והרבה מהאוטיסטים פשוט נשארים. אני מבינה מזה שאח שלך בעצם עוד מעט מסיים את הלימודים שלו בגיל 21. תספרי לנו קצת מה זה בעצם ילד אוטיסט. בעצם אוטיזם זה בעיית תקשורת. בן אדם שלוקה באוטיזם לא ממש יודע ליצור אינטראקציה חברתית. הוא סוג של נשאר בשלב התפתחותי נמוך, לא כמו כל בן אדם רגיל. לדוגמה, אח שלי לא יכול להישאר לבד בבית, צריך עזרה בכל מיני דברים. לא, הרבה פעמים נורא קשה לו לדבר עם אנשים, להסתכל על אנשים בעיניים, ליצור קשר עין. בן אדם חדש יהיה לו מאוד קשה לדבר איתו, להיפתח אליו. הוא צריך ממש להכיר את הבן אדם טוב לפני, ורק אז הוא יוכל ליצור אינטראקציה איתו. כן. תספרי לנו קצת על עצמך, איך את רואה את זה מהזווית האישית שלך? איך זה להיות אחות לילד שיש לו באמת את כל הקשיים האלה שבדיוק דיברת עליהם עכשיו? דבר ראשון, מן הסתם זה לא דבר פשוט. לי אין עוד אחים או אחיות, ככה שאני לא יודעת מה זה לגדול בצורה אחרת. זה משהו שמלווה אותי מאז שאני קטנה, יש בינינו הפרש של שנה וקצת. מתמודדים עם הרבה דברים, אם זה לראות אותו שהרבה פעמים אין לו עם מי לבלות אחרי הצהריים, והוא מסתגר בחדר עם המחשב, בעוד שאני יוצאת ואני מבלה עם חברות. זה שהיום להרבה אנשים יש פייסבוק, דברים כאלה, לא אין פייסבוק. וגם אם יש לו, הוא בטח מגיב לזה שונה. הוא גם פשוט גם לא כל כך מבין את המשמעות של כל הדבר. הוא נורא אוהב מחשבים ומשחקי מחשבים, אבל שוב, ברגע שזה מגיע לאינטראקציה חברתית ולדבר עם אנשים מאוד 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 קשה לו. בתור תלמידה בתיכון, את השתתפת במסע שנקרא מסע ישראלי, זה נכון? כן. ובמהלך המסע קרה משהו שקצת זעזע אותך. תספרי לנו על המקרה הזה. המסע הישראלי זה מין טיול מיוחד כזה, שהוא נערך שבוע בכל הארץ, וכל יום מתמקד ביום מסוים. היום השלישי היה יום אני והקהילה, וביום הזה גם מתנדבים בקהילה, ובתחילת היום הראו לנו סרט לכל השכבה על בן אדם עם תסמונת דאון. אחרי הסרט, אחד המדריכים פתח בדיון רב משתתפים ועל הסרט, אם אנחנו מכירים בן אדם כזה, ואיכשהו הדברים התגלגלו, ומישהי מהשכבה שלי הרימה את היד ואמרה שהיא לא רוצה שום קשר לאנשים כאלה. ומה זה גרם לך להרגיש? באותו רגע ממש התעצבנתי,
מרוב ההלם פשוט לא הצלחתי לקום ולענות לה, להגיד לה משהו, וגם הרבה אנשים מהשכבה שלי קמו והתחילו לצעוק עליה, ואני פשוט באמת רציתי שהדמן תפתח ותבלע אותי, כאילו כל כך כעסתי וזה אגב גם מה שעד היום אחד מהדברים שמלווים אותך לכל העשייה הזאת של הכתיבת מאמר, וגם לאחרונה זה שהקמת קבוצת תמיכה בפייסבוק לאחים של בעלי צרכים מיוחדים. מה הניח אותך אגב להקים מה הניע אותך להקים את הקבוצה הזאת בפייסבוק? כמו שעוד גם, מה שקרה זה היה בעצם הטריגר לזה שהתחלתי לכתוב ויותר להיפתח לזה. כי אני חושבת שגם הסיבה שהייתה לי כל כך קשה לפתוח את זה מול הרבה אנשים ולא רק מול חברים טובים, זה כאילו היה לי מקום לדבר עם עוד אחים ואחיות כמוני. אני חושבת שאם הייתה קבוצה כזאת, שהייתי יותר צעירה, היה לי הרבה יותר קל, והיה לי הרבה יותר פשוט לדבר על זה, וראיתי שיש צורך, ויש הרבה אחים ואחיות כמוני, תספרי לנו קצת על אח שלך, ירין. בן כמה הוא? הוא בן 19.5. מתי הוא אובחן? אני לא יודעת בדיוק באיזה גיל, אבל בגיל יחסית צעיר. כי את היית גם מאוד. כן. יש הפרש די קטן ביניכם. כן, של שנה וקצת. איך נראים החיים שלו? כרגע הוא עדיין תלמיד, הוא יסיים את הלימודים שלו בשנה הבאה, יש לו עוד שנה בבית ספר. הוא קם בבוקר, נוסע לבית ספר. הוא נוסע, אני מניחה, בהסעה. כן, הסעה שהמדינה מממנת לו, כי הוא לא יכול להגיע לבד, והוא לא יכול לנסוע באוטובוס, ואין בית ספר שיכול להתאים לו בפתח תקווה. אז לאן הוא נוסע? לבית ספר התומר. בנס ציונה. קצת רחוק. כן. יש לו פרויקט מיוחד מהצבא שהוא עובד במפעל עילית. פעם בשבוע הוא אורז כל מיני ממתקים ודברים כאלה. ועוד יום שהוא מתנדב בצבא בפיקוד העורף. שאר הלימודים שלו מתמקדים גם הרבה דברים שקשורים להתנהלות בחיים, אם זה ללכת לסופר עם המורים והחברים שלו, ללמד איך מתנהלים עם כסף, ללכת לבתי קפה, ללכת לקניונים, באמת גם ללמוד על ההתנהלות בחיים, ולא רק חשבון ועברית ודברים כאלה שגם הוא לומד, אבל יש לו גם דברים נוספים חוץ מזה. ואיפה את בתור אחותו מוצאת את עצמך בתמונה? איך הקשר הזה מתבטא? רוב הזמן שלי איתו זה או בבית, או שהרבה פעמים אני הולכת איתו לשבת לאכול פיצה. הוא מאוד אוהב ללכת עם חברות שלי ואיתי עם הכלבים שלהם להסתובב. אז באיזה רמה של תפקוד הוא? הוא נחשב בתפקוד בינוני. זה אומר שהוא מדבר, יש דברים שהוא עושה בעצמו, אם זה להתקלח, לאכול, אבל יש הרבה דברים שהוא לא מסוגל לעשות בעצמו, לדוגמה לצאת החוצה. ואתם מדברים ביניכם? איך השיחה מתנהלת? יש פעמים שכן, אנחנו מדברים, אבל חלק מהאוטיזם זה שהבן אדם מאוד מאוד סגור בתוך הבועה שלו, והוא קשה לו לצאת ממנה, צריך ממש לפעמים לחלוב אותו כדי לדבר איתו, וכדי לדעת איך עבר עליו היום, הוא לא יבוא ויספר שהיה לו רע או שהיה לו טוב, או איך עבר עליו היום. אבל כן, אפשר למצוא את הפעמים שאפשר לדבר. מורן, עם כל הקשיים וההתמודדויות שאת מציגה ומספרת לנו, מה לפי דעתך הרווחת מזה שיש לך אח אוטיסט? אני חושבת שדבר ראשון, כשאני רואה בן אדם, אז אני רואה אותו כמו שהוא, ואני לא שופטת אותו, ואני לא מחפשת דברים רעים בו. אני יותר נוטה להתמקד בדברים טובים בבן אדם, ולא להתמקד בשלילי. אני חושבת שאני בן אדם גם יותר רגיש מהבחינה הזאת, שאם אני רואה אנשים שהם בבעיה או משהו כזה, יותר קל לי להזדהות איתם, לנסות להבין אותם יותר. וגם, עכשיו שאני עובדת בתחום החינוך, הרבה יותר קל לי לגשת לאנשים ולבני נוער. כן, אז עם זה אנחנו ניקח את הדברים שלך, להתמקד בדברים הטובים, ועם זה אנחנו נסיים את הרעיון איתך. אז תודה רבה לך, מורן גלר. תודה.